פרשת השבוע, פרשת נשוא. וידבר אדוני אל משה לאמור, נשוא את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם מבין 30 שנה ומעלה עד בן 50 שנה תפקוד אותם כל הבא לסבור סבא לעבוד עבודה באוהל מועד. האמת שהפרשה הזו היא עוד והיא ארוכה, היה צריך להגיד עוד כמה פסוקים, אבל גם הזמן שלנו קצר. פרשת השבוע, פרשת נשוא. הפרשה הזו מקיפה כמה מסכתות בתלמוד. הפרשה הזו מקיפה מלבד את סדר הפקודים, יש כאן מסכת שלמה כמעט קבועה פה, מסכת שבועות. כל הדינים של כחש בעמיתו, סוגיות שלמות בבבא מציעא, נאמרים כאן בפרשה שלנו. מסכת סוטה, כל פרשת סוטה. מסכת נזיר, כל הלכות נזיר נמצאים בפרשה. פרשה שלנו עמוסה בשלל נושאים, והיום אנחנו רוצים לדבר, לייחד את השיעור בעיקר על פרשת סוטה. היות ואדם הולך לקבל את התורה, מחר בעזרת השם חג שבועות. ולעולם תמיד אנחנו נקרא פרשת נשוא בסמוך לחג שבועות, להראות שאנחנו מתחתנים עם התורה. נשוא מלשון נישואין. והיות וכך, אנחנו הולכים לשמוע את 10 הדיברות. מסופר על הרב הקדוש, רבי מנדל מרימינוב, עליו השלום, שכשהגיע קריאת התורה בחג שבועות, הוא אמר לתלמידים שלו, רבותיי, כל מי שלא שמר את 10 הדיברות, שילך לבית הכנסת אחר. לא יבוא ישמור אצלי, לא ישמע אצלי את 10 הדיברות. מי שלא מקיים אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כבד את אביך ואת אמך, כל 10 הדיברות. מי שלא זהיר בהם, מי שגונב אופניים, לא ייכנס, לא תגנובו, לא יבוא לשמוע אצלי 10 הדיברות. מי יצא? כולם היו בפחד נורא. היה שם בן אחד מגדולי תלמידיו, הרב הקדוש רבי נפתלי מרופשיץ, בעל הזה רק קודש. והוא בענווה יצא מבית המדרש. אמר, איך אני יכול להגיד על עצמי ששמרתי 10 הדיברות? אתה יודע מה זה נקרא לא תרצח? מה זה לא תנאף? מה זה לא תגנוב? אנשים חושבים שלא תרצח זה הכוונה דווקא אם את לקחת סכין והרגת מישהו. לא. תוספות כותבים בסוטה דף יהודה עמוד ב' למעלה, שאדם שמלבין פני חברו ברבים, אל דברי הגמרא שם, נוח לו לאדם שיפול לכבשן האש ולהלבין פני חברו ברבים, דעת התוספות פשטות, יערד ואל יעבור על הלבנת פנים. יש מהאחרונים שכתבו, שאדם שמבזה את החבר שלו, כמו שאמרנו עכשיו, זה נקרא שהוא עבר על סרח שלא תרצה. אתם יודעים מה כותב הרב של העיר העתיקה, הגאון הרב אביגדור נבנצל, שיחיה. הוא אומר, מה זה נקרא אדם עובר על לא תרצח? אם אני הייתי אומר, תגידו, אתה אולי יש לך אינטרס. הרב נבנצל אומר, אדם שמעשן סיגריות, הוא עובר על סרח שלא תרצח, והוא עובר על וגם את דמכם לא תשימו בו. הוא אומר, למה? היות בסיגריה מקצרת חיים. לא נאריך עכשיו בסוגיה הזו. אבל רק אני רוצה להגיד, מה זה נקרא? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. יש כל מיני דברים שאדם חושב שהוא נקי מהם, כי יש לא תרצח בפועל, לא תגנוב, אני לא עושה את זה. אבל מה התולדות של לא תרצח? מה התולדות של לא תגנוב? מה התולדות של לא תנאף? האם בזה אנחנו זהירים? כולם יצאו, אם רב נפתלי מרוב שהתייצא, כולם יצאו אחריו. ואז מי נשאר? 2 נשארו בבית הכנסת. הרב, רבי מנדל מרימינוב, והשמה שלו שלימים הוא נהיה האדמור אחריו. רבי הירש מרימינוב, שניהם היחידים שנשארו בבית הכנסת. אז הוא ראה שאין לו מניין לקרוא את 10 הדיברות, כי כל המאות האנשים כולם יצאו. אז אמר להם הרב מרימינוב, טוב,
אם לא שמרתם, בסדר, אבל מהיום לכל הפחות תקבלו עליכם לשמוע את עשרת הדיברות. ואז כולם חזרו, יש מעין זה בגמרא בסנהדרין י' א', שם שאמרו מי יצא, מי שיריח שום וכל זה, מי יצא, אז אחד יצא, כולם יצאו אחריו. אז זה, אנחנו קוראים בפרשה שלנו, פרשת סוטה, פרשת נזיר, כל הפרשיות האלה תמיד סמוכים למתן תורה, להראות שעשרת הדיברות ניתנו לכולם. אדם לא יגיד, אני חרדי, לא שייך אליי, מה כתוב פה? אתה חרדי, גם לך יש יצר הרע. אין אפוטרופוס לעריות, ככה אמרו רבותינו שלוש פעמים בש"ס. אין אפוטרופוס לעריות, מהם בגמרא בכתובות דף י"ג. אדם לא יכול להגיד לעצמו, לי זה לא שייך, לי זה לא יקרה, לי לא יהיה שום דבר. אמר לי מישהו שבוע שעבר, שהיה במשך כמה חודשים הולך למכון כושר, והיה לו איזה עניין שם עם איזה מישהי ברמינה נשת איש, אז אמרתי לו, קודם כל תלך מקום אחר, לא, אני רגיל, רגיל. אמרתי, טוב, אז תחליף את השעה. אז לכל הפחות הרב במיעוט, הוא החליף את השעה. ככה היה בחשוון האחרון. שבוע שעבר היה להם שם איזה שמשמחה, איזה חתונה לאחד מהמכון כושר. הוא אומר, שניהם הלכו ברמינן, כמו אריות, הוא אומר, היו בחתונה. הוא אומר, הבת שלה הלכה, והיא מציעה לו בשתיים בלילה. אולי נשתה כוסית, אני אקח אותך בחזרה לבית, למה אתה שטוי? ובר מינן, ואחר איתו משירנו כל אחד יבין לבד. והוא כבר שבוע רודף אחריי, מה התיקון, מה התיקון, מה התיקון, מה התיקון. אדוני, פרשה זו, פרשת סוטה, נאמרה לכולם. כשהתורה אמרה לא תרצח, התורה אמרה לא תגנוב, התורה אמרה לא תנאף, לכולם. יש אחד פה יושב בשיעור איתנו, היום הוא לא הגיע, אז אני יכול לספר. התקשר ליום שישי, הייתי כבר חזור בנבי יעקב בברית. התקשר אליי, אומר, פיקוח נפש, מה? הוא אומר, אמא שלו בבית חולים, בסכנת חיים. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אבא שלו, בר מינה, דקר אותה, השם ישמו. אתה מבין? ההוא לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף. מה הדברים האלה? יש לנו פרשת שבוע, פרשת נשוא, פרשת סוטה לומדים. לומדים פרשת נזיר, לדעת שאין לנו מושג מה היצר הרע שמשתולל בתוך הלב שלנו. וכך אמר רבי ישראל מסלנט. שכשהמשנה אומרת, יהודה בן תמה אומר, ואז כנמר, וקל כנשר, ורץ כסבי, וגיבור כארי, הרי שהאדם עצמו הוא גן חיות. יש בנו כל המידות. יש בנו עזות, יש בנו בושה, יש בנו קלות, יש בנו הכל. אם אדם חושב, מה זה מתן תורה? מתן תורה פירושו של דבר, ניתוק הרע מהעולם. הניתוק הרע שבתוכי. בכל אחד ואחד מאיתנו יצר לב האדם רע מן העורב, למן דאמר, לא משעה שיוצא מבטן אמו, אלא משעת יצירתו, מחלוקת בגמרא היא משעה שננער, או משעת יצירתו, מחלוקת בגמרא בסנהדרין דף צדי א', וגם בירושלמי ברכות פרק שלישי. הרי שיש מציאות של יצר הרע, אדם לא יכול להגיד, אני נקי, מה אתה נקי? במה אתה נקי? כשזה אתה בא למתן תורה, אתה לומד פרשת נשוא, לא רק שהיא הפרשה הארוכה להראות שקיבלנו באמת את התורה, אלא אנחנו רוצים ליישם את התורה. איך אמר להם הרב מירי מינון? בסדר, עד עכשיו לא קיימתם, אבל מעכשיו תקיימו. וזה לשום הירושלמי בראש שנה בדף חפה לפ עמוד א', למעלה בראש העמוד, הירושלמי כותב פרק ד' הלכה ח', אמר רב משרשיה, אומרת הגמרא שמה, למה בכל הקורבנות כתוב חטאת ובקורבן עצרת לא כתוב חטאת? כיוון שקיבלתם עליכם עול תורה, כאילו לא חטאתם מימיכם. אומר הרב הקדוש מברדיצ'וב, ריבונו של עולם, אגיד לך את האמת, כל החגים יפים, כל החגים טובים, אבל חג שבועות, אני אוהב יותר מראש השנה. למה? אמר לו הרב מברדיצ'וב, ריבונו של עולם, ההבדל בין חג שבועות לבין ראש השנה הוא כך, שחג שבועות, חג ראש השנה, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בכל העולם, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ ויקרח, והופע בהדרגון ועוזך על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. איזה מילים, אנחנו עיקר אמרו לפני מלכויות שתמליכוני עליכם, ראש שנה תזיין עמוד א' למטה. הרי שכל המטרה של ראש שנה זה להמליך את השם. הוא אומר, והרי בראש השנה אם אתה בשבילנו כמלך, קיים עלן בגמרא בכתובות י' ז' ועוד, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. הרי שאין לנו מחילת אבונות בראש השנה. אבל חג שבועות זה זמן מתן תורתנו, משה קיבל תורה מסיני, בורא העולם נהפך להיות כרב שלנו. והיא אנחנו נהפכים להיות כתלמידים שלו. הרי שרב שמחל על כבודו,
כבוד המחול. ולכן אומר ריבונו של עולם, אני אוהב את חג שבועות, שאתה כמו רב בשבילנו ולא כמו מלך, והרי רב שמחל על כבודו כבודו מחול, ולכן נמחלים עוונותיהם של ישראל. וזה הפשטות. הפשטות היא שאם רבותינו אמרו בגמרא בתענית דף למד עמוד ב', שלא ניתנו לו יומים טובים לישראל כתוב בערב יום הכיפורים, ויום הכיפורים זה יום טוב, כי נמחלים עוונותיהם של ישראל, מה היה עצם הכפרה שניתנו בלוחות שניות? אז אם בלוחות שניות נמחל עוונותיהם של ישראל, בלוחות ראשונות לא כל שכן? וזה גמרא מפורשת, בגמרא בשבת קוף מבא עמוד א', יבמות קוף ג', עבודה זרה חף ב', שכשהעם ישראל עמדו על יד הר סיני פסקה זו המתן פירושו של דבר, התנתקו מהמציאות של החטאים. כותב האור החיים הקדוש בפרשת יתרו, פרק חף פסוק א', כמה דברים יסודות בקדושה זכינו בשעה שעמדנו על יד הר סיני, כמה מעלות רוחניות אנחנו עלינו. ולכן כשאנחנו באים לקבל את התורה, הרי שאנחנו צריכים להיות כלים הראויים לקבל את התורה. איך אומר הרב הקדוש רבי אורי מסטריליקס? אומר, קודם כל סור מרע, אחרי זה עשה טוב. חייב שיהיה סור מרע, חייב להתנתק מהרע. אנחנו מכינים עוגות גבינה, אנחנו מביאים דברים טעימים, אבל צריך לדעת, העיקר זה להכין את הלב לקבל את התורה. והרב חידה כותב, ולא יישב האדם ביום ויתבטל. רגיד, עסקתי בתורה כל הלילה, הייתי נאור, עכשיו הראש שלי כואב. אומר, ינוח מעט, אנחנו בני אדם. אבל לא ייזכר בשעה 5 בצהריים לבוא רק לבית הכנסת ללמוד, או ללכת לחצר ולעשות על האש. אדם צריך לנוח, ינוח אחרי התפילה, יעשה סעודה, אחר כך ינוח, שעתיים, שלוש, קצת, משהו, צריך יותר, טוב, עד 1 בצהריים. אבל 1 בצהריים כבר תקום, תעסוק בתורה. יש לנו ספר תהילים, לקרוא את כל התהילים, להתחזק, להתעורר, כי זה יום קדוש, יום גדול הוא לאדוננו, יום שאנחנו רוצים להראות לקדוש ברוך הוא שבאמת קיבלנו את התורה, וזה לא סתם. וכך כותב הרבי הקדוש, הרב מיקו מרנה כותב, בהקדמה לספרו אור עיניים, הוא אומר, מי תחילת הלילה, איך שהתפלל ערבית, הוא אומר, מיד, ישתוק, לא ידבר מילה, עד אחר תפילת מוסף, וכל הגיגיו לא יהיו, אלא בעסק התורה ובתפילה ובבקשה. ככה הוא כותב, רוצה לקרוא לכם את הלשון שלו, מה הוא אומר על אדם כזה שזוכה. אומר הרב הקדוש מיקו מרנה, צריך להיזהר מתחילת ערב שבועות בלילה, עד אחר תפילת מוסף, שלא לדבר שום דבר חולין, אלא לדבק נפשו באלוקי ישראל כל אותו הזמן, כי הוא מסוגל ליראת שמיים לכל השנה. וזה הסברנו בדרך דרש, מה שהזוהר הקדוש מבטיח לאדם שעוסק בתורה כל הלילה, שלא ימות אותו שנה. ורבנו ערים כותב כך, בשער הכוונות דף פתט, והוראת חיי האדם של אותה השנה תלוי בזה. מה הכוונה? הרי כמה אנשים ראינו שהיו נעורים וכו', וראינו כל מיני דברים. כן היו, לא היו, מה הכוונה לא ימות אותו שנה? לא ימות מיתה רוחנית. הוא לא יהיה כאדם שהוא רשעים חייהם קוראים מתים, כמו שכתוב שם בגמרא בברכות יפות חד, אלא הוא יהיה מהלך על שתיים, הוא יהיה חי. איך אדם זוכה להיות חי? חי. להיות חי בעבודת השם, הוא בא לתפילה, איזה השתוקקות, איזה התלהבות, איזה רצינות. אתה רואה אותו מפתח אליהו, אומר אחר כך מתחילת התפילה, בלי דילוגים, בלי שום דבר, עד י' ג' עיקרים של אחרי שחרית. אתה רואה אותו תפילת מנחה ברצינות, כותב עליו השלום בספר החזיונות של המערכו, בסופו, יש שם הנהגות מגדולי הקבלה בדורו של מרן בית יוסף, רבי שלמה אלקבץ, יש שם רבי משה קורדיברו, עוד כמה מקובלים. אז כותבים שם, המנהג שלנו בצפת, אומר, כולם היו מניחים תפילין במנחה כל יום. היום אתה רואה, 1, 2, ככה מדי פעם, תראה מה היה בדור דעה, לא היה אחד שהיה מתפלל תפילת מנחה ולא תפילין, עטור ותליד ותפילין, היו מתפללים ברצינות, המנחה ברצינות, התפילת ערבית ברצינות. זה מראה אדם שיש לו אכפתיות מהקדוש ברוך הוא, ואכפתיות מהנשמה שלו, אכפת לו, הוא דואג על הנשמה. איך אומר המשורר שם בפתיחות שלו? בן אדם, בן אדם, מה הוא אומר שם? למה תדאג על הדמים ולא תדאג על הימים? כי הדמים אינם עוזרים והימים אינם חוזרים, אבל רדוף אחרי התורה והמצוות כי הם לעד קיימים.
אתמול הייתי בראש פינה, היה לי שם הברית, ורוב האנשים שם היו מפונים, רובם, מקרם בן זמרה, מהמושבים שם, בגדר, מקריית שמונה, אתה רואה אנשים שבורים, הרב, רוצים ברכה, מה הברכה? אנחנו מהמפונים, רוצים לחזור לבית, רוצים להגיע כבר לבית. זה כמה אנחנו צריכים לזכור, שיהיה אכפת לנו, גם כשאתה לא רואה את זה כל יום בעיניים, צריך לדעת שזה קיים, אנשים לא נמצאים בבתים שלהם, 8 חודשים, בלי עבודה, נכון, יש להם מזכורת, אבל כמה אדם יכול לשבת רגל על רגל? שעימום מביא את האדם, אתם יודעים לידי מה? לידי בטלה, בטלה מביאה את האדם לידי בר מינן, אומרת המשנה בכתובות נמתת עמוד בית, בסוף באים למה? לפרשת סוטה, בר מינן, ככה גמרא אומרת שמה, צריך רצינות שאנחנו הולכים לקבל את התורה הקדושה. אז זה ככה מעט מה ששייך לענייני מתן תורה לפרשת שבוע. ועכשיו אנחנו רוצים לראות כמה דברים נפלאים מה שיש לנו בפרשה הזו של פרשת סוטה. אז כך, זה נמצא בפרק ה' מפסוק י' ועלה. שם כתוב כך, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש, כי תסתה אשתו, ומעליו ומעל. ופה יש לנו כמה וכמה שאלות בפסוק הזה ובפרשה הזו, כי הפרשה הזו של פרשת סוטה היא פרשה נעלמת, היא פרשה נסתרת, כמה רמזים נאמרו בה, כמה פירושים נכתבו בה, כמה חידושים נאמרו עליה. רבנו בחיה כותב כאן בפרשה שלנו, דע שאישה שסתתה עם פלוני, בזמן שבית מקדש היה קיים, מה היו מביאים לה? את המים המערערים. היו משקים אותה, מי סוטה, וככה היא הייתה שותה את המים המערערים, ויש דעות בראשונים שבמי סוטה היו מכניסים גם סם המוות. כך כותב אחד מרבותינו הראשונים בספר הבתים, רבנו דוד כוכבי. הוא אומר, היו שמים שם גם סם המוות. אז אם ככה, מה החידוש שהיא הייתה מתה? החידוש הוא היה שכשהיא באמת לא סתתה, אז היא לא מתה, אפילו שהיא לקחה סם המוות בוודאי. זה היה החידוש, זה היה דבר הנס. כך כותב בספר הבתים. ואומר רבנו בחיה, אז בזמן שבית מקדש היה קיים, אישה הייתה נבדקת על ידי השקעת מי סוטה. היו משקים אותה מי סוטה, בא אצל הכהן, מוחים שמה שמו יתברך בעולם, כדברי הגמרא במסכת שבת בתחילת פרק כל כתבי, וככה הייתה נבדקת אם באמת היא חטאה או לא חטאה. אם היא חטאה, אז בר מינן וצוותה האישה והבטן שלה מתנפחת, ובר מינן, איזה בושה, איזה ביזיון היה, כמו שהגמרא בפרק ראשון במסכת סוטה מביאה שמה את כל הדימויים של המידה כנגד מידה, מה שהיה בין מה שסתתה האישה לבין מה ש קורא לה, מידה כנגד מידה. זה אחד המקורות בגמרא על במידה שאדם מודד, במודדים לו. היא גילתה את ירחה, אף כך יקרה לירחה. היא גילתה את ביטנה, עכשיו צוותה ביטנה. כל מה שהיא עשתה, אחד על אחד. והנה, אומר רבנו בחיה, כשאין בית מקדש קיים, מה נעשה? איך יבדקו הסוטות? אומר רבנו בחיה, יש כמה דרכים. יש דרך על פי דברי הגמרא באלו נערות בכתובות למד א' עמוד ב', שאפילו שארבע מיטות בית דין בטלו, אפילו שגזירת בית דין, אין בית דין היום שדנים דיני נפשות, אבל הגזירה של ארבע מיטות בית דין לא בטלו, ולכן הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים איך שצריך, כמו שהיה בזמן הרב חידה עליו השלום. בזמן הרב חידה, כשהיה בליבורנו, היה שם איזה אישה אחת בר מינן שסתתה עם פלוני, ובעלה היה כהן. אז הוא בא לפני הרב, הרב חידה אמר לו, תגרש אותו. טוב, באו הבדין, אמרו מה? איך אפשר לגרש אותה? יש לנו הלכות, יש לך איפה עדים, לא הבאת עדים, לא שום דבר. אמר לו, תשמע לעצתי, תגרש אותה. אל תשאיר אותה פה, תגרש אותה. והנה, הרב עליו השלום, הרב חידה, הם, חברי בית דין, הם היו שמה קרובים איתה, עם הנסתה, עם האישה שזנתה, עם האישה שנסתרה. והנה, מה קרה? אחרי שהוא דיבר מה שהיה, אז הם הלכו ודיברו עם אנשים קרובים, וזה שישפיעו על הרב חידה,
באו כל מיני גברתנים. הרב חידה אמר להם, אתם רוצים לראות? כן, אנחנו לא מאמינים במה שאתה אומר. אחרי התפילה קרא לאותה אישה, והביא הרב חידה את הספר תורה, פתח בפרשת נשוא, פרק ה', פסוק י' א', והתחיל לקרוא את הפסוקים האלה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו, ומעליו ומעל, והיה קורא את הפסוקים האלה. איך שסיים לקרוא את הפסוקים של פרשת סוטה, מיד כל הדברים שהגמרא אומרת, שקוראים לה סוטה, מיד התחיל לקרוא לאותה אישה. עד שנהייתה כולה התנפחה, וקראו אחר כך כל הדיינים, היא צעקה, אז הדיינים הגיעו, ואמרו, תוציאו מיד את האישה המרשעת הזאת, בשביל שלא תטמא את בית רבנו מרן החידה עליו השלום. תבין, הדברים האלה, איזה קדושה היה לרב חידה עליו השלום. והנה, אומר רבנו בחיה, בזמן עכשיו שאין בית מקדש קיים, אז ראינו דרך אחת. אומר הרב חידה, דע לך, אומר רבנו בחיה, דע שאישה שנסתרה וזנתה בר מינן לא תזכה לקום בתחיית המתים. אנחנו בסדרה על תחיית המתים, אנחנו מדברים עכשיו על האנשים שלא יקומו בתחיית המתים. שם אנחנו מעריכים בזה, ביסדים, עיין שם. אבל תדעו שאדם, אומר רבנו בחיה על פרשה שלנו, אישה שזנתה, אישה שצטטתה, היא בר מינן לא תזכה לקום בתחיית המתים. תבינו מה זה. וזה הוא מסביר. אומר רבנו בחיה, למה, באיזה כלים היו הרי מביאים לה לשתות? בישקה את המים, והייתה היא נטמאה, ותמעול מעל באישה, ובא ובא המים המערערים. מה? באיך היו מביאים לה לשתות את זה? אז רבותינו אומרים שהיו מביאים לה לשתות את זה בכלי חרס. הוא אומר, ללמדך כמו החרס, אין לו תקנה. אישה שזנתה, אין לה תקנה בתחיית המתים. נכון, רב יהודה פתיה עליו השלום כותב, שאם היא רוצה לחזור בתשובה, נמצא לה דרך ונמצא לה תיקון. אבל היא מתה מהעולם הזה ולא תיקון, איך תבוא לעולם העליון? איך היא באה ונטמאה? ואני אומר לכם, אם לא שאנשים היו מספרים לי, לא הייתי יודע ככה. אומר, הם רודפות אחרינו. הרב, דע לך, לא תמיד אנחנו הגברים. דע לך, הם רודפות. אלה בר מינן, גינם קלה ואינם קלים. אלה שמכשילות אותם נשים, בפרט אשת איש, שמכשילות אחרים וגורמות להם יצר הרע, וגורמות להם בר מינן. ובעלה איפה? עובד באוטובוס כל היום, בטוח אשתו באיזה מזכירה, באיזה משרד, והכל בסדר איתה, היא באה הכל טוב. אז הוא אומר לה, למה את לא מתגרשת? הוא אומר לה, לא, נוח לי אצל בעלי, למה הוא מרוויח מלא כסף, יש לי פנסיות, יש לי... אז מה קרה? לא, אני סוחבת איתו את החיים, אבל מה יש? כולם עושים, למה גם אני לא יהנה בר מינה? אותה אישה אומר הבן יואל, רבותינו הראשונים כותב, הוא אומר, תראה מה כתוב בפרשה שלנו, בוא נספור, פרשת סוטה. כמה פעמים התורה כותבת את המילה המים המערערים? כמה? כמה פעמים פרשה שלנו כתוב המים המערערים? שישה פעמים. שישה פעמים כתוב אצלנו המים המערערים. ובפרשת בשלח, שכתוב שמה ויבואו מרתה, גם שמה כתוב שישה פעמים את העניין הזה של... ויבואו מרתה, וישתו מים כזה, ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. כתוב גם שמה שישה פעמים לשון מרירות, וכתוב אצלנו גם בפרשה שישה פעמים מים המערערים. מה הקשר בין הדברים האלה? אז אומר רבנו יואל, הוא אומר, זה מה שכתוב אצל פרשת סוטה. הגמרא אומרת בסוטה, בדף חף, והביא זה הרמב״ם מפרק ג' מלכות סוטה. מה כותב שמה? וביד הכהן יהיו המים המערערים. צריך לתת, למה זה נקרא מים המערערים? מלבד שהם מים מקוללים, יש בהם גם מים מרים. אומרת הגמרא בסוטה דף חף, צריכים לשים שם משהו מר, קלענה. למה? למה צריכים לשים שם מים מרים? זאת אומרת, המים האלה, תראה איזה עבודה היה בהם. מים מיוחדים, צריכים לקחת מהעפר, ולא סתם עפר, אלא עפר מחצר המקדש. היה שם מקום בלי מרוצף, שמשם היו לוקחים את העפר של
ושמים אותו בתוך הסוטה, שמים עפר, שמים מים, שמים כתב, שמים את שם השם, ומוחים את שמו יתברך בעולם, ושים מנח. והשביע הכהן את האישה בשבועת העלה, ואמר הכהן לאישה, ייתן השם אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך. מה זה עמך? עמך ראשי תיבות, עין, עפר, מם, מים, כף, כתב. שלושת הדברים האלה. למה שלושת הדברים האלה? אומר הירושלמי בסוטה, פרק ב', הלכה ב', למה מים ועפר וכתב? מים! מאיפה האדם בא? מטיפס רוחה, מהמים. אז לוקחים מים ממקום שבת. אומר, אחר כך, עפר, כי מה, מהעין באת, מהעפר, מטיפס רוחה. ולאן אתה הולך? למקום עפר עם מוות עולה. אז עפר למקום שהיא הולכת. וכתב, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? למה לוקח עפר, מים וכתב? לרמוז לך שאתה צריך, אותה אישה צריכה לדעת, ברגע שאת סתית, ברגע שאת חטאת, ברגע שאת נפלת, בר מינן, תדעי לאיפה בסוף את הולכת למצוא דין וחשבון. להבינו שבשמיים הרב דפתי כותב, ברוחות מספרות, הוא אומר כמה חמור העוון הזה של אשת איש. אנחנו עשינו 8 שיעורים בסדרה שלנו על תיקון עוון אשת איש, ודיברנו על האיש. עוד לא דיברנו מה האישה. כשאנחנו נדבר על האישה, אז עמות, איך כתוב שמה? וינועו עמות הסיפים, כמה חמור הדבר הזה של האישה. האיש יש לו את חלקו, אבל האישה בר מינן. למה? כי האישה היא נאסרת על בעלה, אסורה לבעל, אסורה לבועל. אתם יודעים כמה כאלה הלכו, היו נסתרים עם פלונית, ובסוף היא התגרשה מבעלה, הוא מבטיח לה, נואף מבטיח לה כל העולם ומלואו. למד מהערבים, להבטיח לה זהב, להבטיח לה הכל. ואחר כך, היא מתגרשת, והולכים לבית דין 3 חודשים אחרי, הם שומרים את ההלכה, אתה מבין? והיא מתחתנת איתו בר מינן, כדת משה וישראל. חיה עם הפושע הזה, עם הנואף הזה, כמה שנים, אבל לא, עכשיו מה, בחתונה, הכל ביתר. לא היינו בכלל. היה מקרה כזה פעם, זה אני יודע, הייתי נוכח שמה, אז בעל הרב קוק, ולא חס ושלום הרב, לא היה כלום, לא שום דבר. והרב אומר לי, תשאל אותה האם היה חיבוק, האם היה נשאל. טוב, אני שואל, לא הרב, לא נגעתי בציפורן שלו. אתה לא נגעה, הם רק באחד בלילה מסתובבים ליד הכנרת, אתה מבין? הולכים לבתי מלון, הבת שלה מעידה, הבת שלה מעידה שהיא רואה כל פעם שמביאה לשם השם ישמור. אז הרב קוק אמר לה, את רוצה שאנחנו נקרא לך את פרשת סוטה? באותו רגע עודתה. אמרה כבוד הרב, האמת חטאתי. חטאת, נגיד. עכשיו יהיה גיד. אתם יודעים כמה סיפורים כאלה? מה זה? נורא. זה נורא נוראות. זה נורא נוראות. זה לא דברים שכתובים בתורה שלנו. ואדם אומר, אני, זה לא מדבר אליי. מה קשור אליי? אני הכל בסדר. כמה אדם צריך חזל אמרו? כל כבודה בת מלך קנימה, שתיכה כגפן פוריה, ברגתי ביתך. כמה אדם צריך לשמור על אשתו? כמה אדם צריך לחנך את בנותיו? אדם רוצה לקבל את התורה. בר מינן, אחר כך איזה בעיות של ממזרים. הנה עכשיו שבוע שעבר נפטר עליו השלום חכם אורי נורי, זכר צדיק לברכה ב-96. היה מגדולי תלמידיו של מורנו ורבנו חכם מרדכי שרעבי. אם לא הייתי שומע את זה ממנו, לא הייתי מעיז להגיד לכם כזה דבר. אבל הוא אמר, אני מקצר את הדברים משהו שלא ייצאו הדברים אחר כך, שאנשים יפרשנו כל מיני, אז אני אומר את זה בלשון שלי, אבל אחר כך מי שירצה אני אגיד לו את זה איך שהוא אמר מהרב שרעבי. הוא אמר שמה שתראה מדי פעם בכל מיני מלחמות, בכל מיני דברים, אנשים שנהרגים, הוא אומר, דע לך, הרבה מהם ממזרים שנשות אימא שלהם נסתרה, ואף אחד לא יודע מזה, אבל יש אחד שהוא יודע, זה המדרש כותב. מעלה בו מעל, אומר המדרש, מעלה בו אמר הקדוש ברוך הוא לאישה, את מעלת בבעלך, מעלה בו, בבעלך מעלת, אבל בי, את לא יכולה למעול, את לא יכולה לשקר, על בורא העולם את לא יכולה לשקר, בורא העולם מפרסם אותך, ולכן, מה כתוב? המים המערים, למה שמים שמה מר, מים מרים כלענה? טוב, שם הוויה, עפר מבית המקדש, רוצים שהכל יהיה בקדושה ותארה, והכל על ידי הכהן, הזוהר בדף קוף חף דלת, מעריך להסביר, איך הכהן,
שבדרך כלל כתוב ושחט את בן הבקר, ששחיטה כשרה בזר, שהכהן הוא חסדים, הוא לא יבוא ויתערב עכשיו בעניינים של דינים. איך פתאום פה אתה מביא אותה לכהן שהוא יעשה בשפטים? מעריך הזוהר להסביר שהוא שושבינה דמטרוניתה, אם יהיה זמן להסביר למה דווקא הכהן. אבל אומר, רבנו יואל אומר, למה מרקה לענה? אומר, כי בהתחלה מים גנובים יומתקו, ובהתחלה הוא עובד איתה בעבודה, הכיר אותה באיזה אירוע, באיזה חתונה, ראה אותה בסופר, עובדת שם בסופר, אתה מבין? הלך לאיזה טיול, הכיר אותה, בהתחלה קומיר עליהם ורוד, מאמי, מה שלומך? איך אתה? מה איתך? מה איתך? וואי, איך אתה מתייחס אל היפה? בעלי לא מדבר איתי, בעלי בקושי מסתכל עליי, פתאום יש לו יום הולדת, הוא קונה לה פרח, אומר וואי, כבר 20 שנה לא ראיתי פרח, כולם נהנים, כולם שמחים, איזה גבר נחמד אתה, יום אחד, באחד מהערים, אז אני סיימתי ברית, באה איזה גברת אחת, אומרת לי כבוד הרב, אני חייבת להגיד לך, יש מישהו שיש לו חלמות נעליים, טוב, ובמקרה היא לא ידעה שאני מכיר את אותו בן אדם, בקיצור, נשוי, עם ילדים, עם הכל, אומר לי כבוד הרב, מה אני אגיד לך, אני מרגישה, הוא התיקון שלי, הוא התיקון שלי. אמרתי לה, תגידי, והוא מה? אומר, גם הוא אומר, שאני התיקון שהוא יש, את התיקון שלי. אמרתי לנו, ואז מה? אז אמרת, אתם לא מתחתנים. לא הרב, מה אני אגיד לך? יש לו אישה, יש לו ילדים. אמרתי לו, רגע, אז איפה אתם נפגשים? אבל כל יום 3 שעות אנחנו ביחד. מה, ואשתו מה? אומר, לא הרב, אשתו לא יודעת כלום. אבל מה אתה אומר? אמרתי לה, תגידי, ואת תובלת לכל הפחות, למעיד באיסור. לא, הוא אומר לי, את תתקדמי לפי איך שאת רוצה. מה שטוב לך, את רוצה לטבול, תטבלי. את לא רוצה גם לעשה את זה בתומה. בר מינן, השם ישמור. לא שעכשיו אני אמרתי שפילג יש מותרת, רק להמעיד באיסור. אבל אתה מבין, ואיזה דברים, מרגישה אנחנו התיקון. אמרתי לה, תבורכי, השם ייתן לך את השכל הנכון לראות. והיא מתחילה לבכות, איזה דמעות. שהיא מרגישה שהיא מדברת על הגן עדן שיש לה. מה זה הדברים האלה? איך הגענו לדיוט התחתונה כזו? אתה עושה בר מצווה לבן שלך, איזה אולם עשה, איזה דברים, איזה תזמורת הביא, יא נוכל, על מי אתה עובד? יש לך אחת שאתה מכיר אותה, וזה מה שאנחנו לא יודעים. מה השאר שאנחנו לא יודעים? אתה מבין? זה אומר רבנו יואל, בהתחלה נרדמה לאדם, כל שכן הוא מתוק, ולא סתם מתוק, מתוק כדבש, נקרא לכם את הלשון שלו. לפי שבתחילה יצר הרע ממתק את העברה לנואפים כדבש. היה אחד מנהל סופר, יום אחד בא אצלי לבית, בוכה, דמעות שליש. אומר הרב, הגיעו מים עד נפש, מה? הוא אומר, פלונית אלמונית, עובדת אצלו בסופר, קופאית. אומר, בר מינן, היה איתה כמה פעמים ו... ובמשך תקופה ארוכה, השם ישמור. אמרתי לו, תגיד, אני לא מבין אותך. תראה איך אתה נראה טוב. תראה איך יש לך אישה טובה. יש לך משפחה טובה. מה לך בלה? נמוכה, כעורה, שמנה, כל המעלות כזה. לחלוכית שמה, אומרת הגמרא בנדרים סמך בר. מה לך בלה? יודעים מה הוא ענה לי? הרב, מהרגע שנכנס לי היצר הרע, לא הרגשתי אצלה, לא הרגשתי מתוק כמו שאני נמצא איתה. ועכשיו מה? הוא אומר, הרב, בא לי למות. בזה הלשון. הנה, תראו לשון, רבנו יואל. אני מעיד בפניכם. לפי שבתחילה יצר הרע ממתק את העבירה לנואפים כדבש, ואחר כך ממרר אותה להם כמים המערערים. אני יודע, השניים היו חברים ככה. שניהם היו באים אצלי. בשבת לשיעור, היה לי שיעור, 3 שעות כמעט מלכות שבת, כל שבת. כן, טל מלאכות היינו מלמדים שם. מי זורע? עד כל 39 מלאכות, בעיון. והיו באים 2. היו חברים, מה זה? מה? לא יאומן כי יסופר. יום אחד, הוא מגלה, לא פחות ולא יותר, שזה החבר שלו הכי טוב, תמיד. נסתר עם אשתו. בירנו, בדקנו, לפי ההלכה היו מותרים, בסדר. אבל מה? בר מינן. מאז, נהיו שונאים זה לזה. בהתחלה נראה לך הכל דבש. היצר רע עושה לך את הכל יפה.
אבל מה אחר כך אמר קלענה? אתה מבין, כמה אדם צריך לשמור על עצמו? לא סתם אמרו חכמים לאישה, שימי כיסוי ראש, אל תמשכי, אל תשימי בייבליס, אל תתאפרי יותר מדי, אל תמשכי את הגברים. לא, היא בדווקא. למה? כי הוא רוצה צומי. אם אתה לא תיתן לה צומי, תחפש צומי במקום אחר, אתה מבין? אז זה, הזוהר הקדוש עומד פה על כמה דברים, כמה נקודות בפרשה שלנו. האחד, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. איש איש, כפלות הזאת למה לי? פעמיים איש, איש איש. אחר כך מה אמר? כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. מה זה כי תסתה אשתו? אומר התרגום, הרי תסתה איתתה ותשקר, ותשקר בשקר. אז מה זה סטייה? שקר. מה זה מעילה? שקר. מעילה וסטייה זה אותו דבר. למה התורה כופלת? כי תסתה אשתו ומה עליו אומר. שאלה שלישית עומד הזוהר, למה הכל כפול? אם כבר אמרת כי תסתה אשתו, אז אם אתה רוצה להגיד הוא מעלה, טוב, הוא מעלה בו. מה זה הוא מעלה בו מעל? אלא אומר הזוהר הקדוש, הפסוק הזה כולו מוקשה. אלא זה בא לרמוז לנו, בוא תלמד מה היה בפרשה הקודמת. פרשה הקודמת שלפני פרשת נשוא, מה כתוב? על אדם שגזל מחברו, ובא ונשבע על השקר, וכיחש. מה כתוב שם? שהוא מעל בהשם. ככה כתוב, ככה פסוק אומר, דבר בני ישראל אישו אישה כי יעשו מכל חטות אדם למעול מעל בהשם. אומר הזוהר הקדוש, למה נשמח הפרשה סוטה, לפרשת אדם שמעל בהשם. למה זה נשמח? אלא לרמוז לך כמו אותו אדם שמעל בהשם, גם זאת היא מעלה מעל בהשם. שהיא לא תחשוב שהיא רק ארסה את החיים של בעלה, ארסה את החיים של איש אמונה, ארסה את החיים של עצמה, ארסה את החיים של הילדים שלה, של המשפחה שלה. אלא הלכה וזלזלה בשמו יתברך בעולם. כי כשאיש ואישה נמצאים בקדושה, הרי יש ביניהם יוד באיש ואי באישה, כדברי הגמרא בסוטה דף ז' עמוד א'. אבל אם חס ושלום, אין ביניהם השראת השכינה, אומר הרמז, אומר גאון הקבלה רבי משה זקות, הכותב על הפרשה שלנו, על זוהר דף קוף חף ד', הרי שאין יוד באיש, אין אי באישה, הם ביטלו את שם הוויה בעולם. אם אתם ביטלתם את שם הוויה, עכשיו אני מבין למה אין תחיית המתים, למה אתם לא תקומו בתחיית המתים. אישה שחטאה באשת איש, סטתה ולא חזרה בתשובה בר מינן, היא לא תקום בתחיית המתים. למה? כי היא כיסתה את שם הוויה ברוך הוא. איפה הרמז? תראו איזה יופי, בפסוק עצמו. שם הוויה כתוב פה. איפה? כי תסתה אשתו ומעלה שפה תיבות הוויה. אם את סטית, בר מינה נפרד את שמו ידברך בעולם. לפי זה אומר הזוהר הקדוש מובן, אישה שנסתרה עם פלוני, היא מועלת בשתיים. היא מעלה מעל בהשם, והיא מעלה מעל בבעלה. לכן מה כתוב? איש איש כי תסתה אשתו, ומעלה ומעל. שתי מעילות היו כאן, גם מעילה בהשם ברוך הוא, וגם מעילה בבעלה. למה נשמח לפרשת אדם שגזל ונשבע לשקר? כי אותו אדם שגזל, הוא נשבע לשקר, והוא מעל בהשם. גם זאתי בסוף מביאים אותה לבית המקדש, הרי היא לא תרצה להודות. מה היא תעשה? היא תשמע על השקר. הרי שלא די שהיא חטאה בזה שהיא הפרידה את שם השם ברוך הוא. לא די בזה שהיא חטאה לבעלה. לא די בזה שהיא גורמת להרבות ממזרים בעולם. אלא אותה אישה בר מינן גם נשבעת בסוף לשקר. ולכן כתוב איש איש כי תסתה אשתו שהיא סטתה לבעלה. ומלבד זה גם בסוף מה היא עושה? היא נשבעת לשקר ומעלה ומעל. אומר, אז למה כתוב איש איש? למה כתוב פעמיים איש? אלא אומר הזוהר הקדוש, כי איש זה רומז לאדם שמתגבר על יצרו. אשרי הגבר בעודו גבר, בעודו איש, כדברי הגמרא בעבודה זרה בדף י"ט עמוד א'. אומר הזוהר הקדוש,
אם האישה נשמרת בתארה, איך היא הלבנה הזאת מקבלת את האור מבעלה מהשמש? אבל אם אתה הבעל, אתה מזוות בכל מיני מקומות, אז גם אשתך הולכת לזוות בכל מיני מקומות. איך הגמרא אומרת במגילת דף י"ב, סוף עמוד א', שורה האחרונה, מתחיל י"ב ראש עמוד ב' למעלה? כדי אמרין ש... איהו בקרה, אי בבוצינה. פירושו של דבר, אם אתה הולך לדלועים הגדולים, בסוף היא הולכת לדלועים הקטנים. אותו מין, מצא מין את מינו ונאור. סיפר לי אדם, השנה בתיקון השובבים. לקח לו הרבה זמן עד שהוא בא, אבל בסוף הוא בא, עשה תיקון. מקווה שיתכפר לו גם, אבל הוא סיפר לי שהוא הביא את אשתו. אשתו הייתה בסדר גמור. אומר, הוא היה עושה בלגן, אבל בשביל לעשות לעצמו מוי ראתרה, איך אומר האבן עזרא? האבן עזרא כותב שאדם הולך בשרירות הלב שלו, אז בהתחלה הוא אומר, משהו בקטנה. אחר כך הוא מוסיף, מוסיף והולך. אחר כך הוא כבר אומר, אני כבר לא שבע מזה, אני, את זה כבר אני מכיר, זה כבר אני יודע, זה כבר הרגשתי, אני מחפש ריגושים אחרים. בר מינן אז הוא רוצה לעשות דברים נוספים מכל מיני כיוונים. אומר האבן עזרא, בסוף אתה מגיע לחטאים הגדולים ביותר. והוא אמר לי, אותו אדם, שבסוף הוא הביא אנשים אחרים לידו, לתוך הבית של אשתו. והוא ואשתו בר מינן מביאים, מה זה? איפה הגענו? הוא אומר, והיום אני חוזר בתשובה, גמורה, אומר, אני אומר לאשתי, תסיקי, הוא אומר, מה את רוצה? מה? אתה לימדת אותי את זה. אישה יקרה דעת, אתה לימדת אותי, אתה הרגלת אותי לכל מיני דברים. אתה מבין, השם ישמור, מה שהפה והלב והמחשבה שלנו לא יכולה להאמין, בר מינן השם ישמור, ושואלים למה משיח לא הגיע, אתה מבין? ושר מאחריך, אם יש ערבת דבר, שר מאחריך, אבל גם בערבה, כמה דרגות יש בר מינן, איפה אנשים הגיעו, לאיזה דיוט התחתונה? אומר הזוהר הקדוש מסיים בזה, למה כתוב איש איש? אלא אם אתה איש, וכולם, היודעים שאתה הולך רק אצל אשתך ולא הולך למקומות אחרים, אז כולם יקראו לך איש. איש ביתתך, אז אתה איש בעלמה. אבל אם אתה לא איש עם יתתך, אלא אתה איש של כמה אחרות בר מינן, אז השם ישמור. אז אחר כך איש איש כי תסתה אשתו. כלומר, מה גרם, אומר הזוהר, לכי תסתה אשתו? אתה עצמך שאתה לא היית בסדר. אז נכון, יש כאלה שזה יוצא מהכלל. וזה דברי הגמרא בסוטה, בדף כ"ח. וניקה האיש מעוון, בזמן שהאיש מנוקה מעוון, המים מעוון, אז המים בודקים את אשתו. אבל אם האדם לא מנוקה מעוון, אז המים לא בודקים אשתו. זאת אומרת, יכול להיות באמת שהאישה סתתה, האישה נסתרה. ואתה אומר, מה? ניקח אותה לבית המקדש. והמים לא בדקו אותה בסדר. למה? המים בסדר, שם הוויה יש שם, כתב, עפר, הכל יש שם, הכל מוכן. אבל אתה גרמת שהמים לא יבדקו. מעשיך רחקוך, מעשיך יקרבוך. יש עוד הרבה דברים נפלאים בעניין הזה של הפרשה הזו של פרשת סוטה, וכל המעשה שהמדרש כותב במדרש תנחומה על הפרשה שלנו בסימן בר, והמדרש רבה בפרשת עצים העותר, על כל העניין באותם שתי נשים חיות, יש הרבה הרבה שהיו דומות זה לזה, מעלה ומעל, שהיא רק הריחה אותה, הריחה אותה, מה היא מסותה שלה, יש הרבה עוד, הרבה הרבה פרטים, עוד הרבה חידושים יפים יש בפרשת סוטה, אבל הגיע הזמן שלנו, אז אנחנו נלמד היום, מהדבר הזה, כמה שיותר לקבל את התורה, זה להוסיף ביראת שמיים. וזה מה שאמרנו משם, הרב הקדוש מקומרנה, יהיה אדם בתעני דיבור מדברי חולין, מי? ליל, חג שבועות, עד אחר תפילת מוסף. ככה תעשו לכולם, וללמוד בחשק ובשמחה ובאהבת השם, השם ייתן לנו ולכם, נקבל את כל ההשפעות הטובות של החג הקדוש הזה, שנקבל את התורה בשמחה, שנזכה להשתוקק לה ולהתגעגע אליה, ולאהוב את התורה, שהתורה הקדושה תאהב אותנו, ונהיה חבוקים בה, ובקרוב נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן.